ביישוב יבניאל שבצפון מכנים את משפחת סלאמה משפחת מדה, מכיוון שעשרה מבני המשפחה מתנדבים כחופשים. לכבוד יום המשפחה הבאנו אותם אלינו לכאן לאולפן מהצפון הרחוק, ונמצאים איתנו כאן שני דורות של מתנדבים, יעקב ואב ובנו נחמן. שלום לכם וערב טוב, ותודה שבאתם אלינו. ערב טוב. אני רוצה להתחיל דווקא איתך, יעקב. איך מחנכים עשרה ילדים לנתינה כל כך מופלאה, וצריך לומר, לעתים לא פשוטה בכלל? מדה זה בדם שלנו. זה חיידק שאנחנו הולכים איתו כבר שנים. בפרט ביבניאל, שהצדיק מיבניאל חינך אותנו, שלעזור לזולת כמה שיותר, וארגון מדה, יבניאל זה היה בנפשו. וזה היה חשוב לו שזה יהיה ברמה המקצועית הכי גבוהה שיכול להיות. אני התנדבתי בעברי, לאחרונה הפסקתי, אבל הבנים שלי יותר ממשיכים את העניין. ברוך השם, היום יש לי ארבעה ילדים במדה, ואני מאוד שמח על כך. נחמן, כמה זמן אתה מתנדב? שלוש שנים. קרוב שלוש שנים. בעצם אם אני עושה חשבון, כמעט בכל משמרת, בכל זמן נתון, יש מישהו מהמשפחה שנמצא בתחנה, וגם אחיך התאום, אני מבין, מתנדב יחד איתך. ספר לנו קצת על החוויה, החוויה של הצטרפות לצוות חופשים, ליציאות לאירועים, חלקם קשים, לפעמים אפילו לדוד שמחות. אנחנו כבר מכיר את דודים שלי, יש לי ארבע דודים שהם מתנדבים במדה, וכבר הרבה שנים. תמיד הייתי רואה אותם, ומאוד נהנה, מאוד רציתי גם. שהגיע הגיל, גיל 16, שאפשר ללמוד, נכנסתי לקורס, ומאז אנחנו יוצאים הרבה, אני ודוד שלי. היא קוראים נחמן, גם לדוד שלי קוראים נחמן, אז זה מסתדר. כמה זמן בשבוע אתה מקדיש לדבר? אני זמין רוב היום, ורוב היום אני, שיש מקרה אני יוצא. היה לכם אירוע לאחרונה, אירוע מאוד מאוד לא פשוט. אתה במשמרת עם אחיך, מקבלים קריאה. כשמגיעים לזירה אתם מבינים שיש אישה פצועה, דקורה, ואתם מגלים שזו הסבתא שלכם. נכון. ברוך השם, עם כל המתנדבים שהיו שם, זכינו להציל אותה, והיה ממש... בוא, תתאר לנו את התחושה שאתה מגיע לזירה. מתי אגב הבנת שזו סבתא שלך? כשהגעתי למקום, אמרו לי שזה מדובר בסבתא שלי. ואתה יודע בדרך לרחוב שאתה מגיע, לאזור שאתה מגיע, אתה מבין שזה אזור שהמשפחה גרה? לא, זה לא, לא היה אזור שהמשפחה גרה, ורק כשירדתי מהרכב אמרו לי. אתה רואה את סבתא במצב כזה, כן, מה קורה באותו רגע? זה אלה מאוד מאוד גדול, אבל ברוך השם, היה לנו את הכוח, כי אני לא פעם ראשונה בזה, כמובן שזה מקרה קיצוני מאוד, אבל היה את הכוחות להמשיך, ופיננו אותה במהירות כן. הכי גדולה לבית חולים. יעקב, אתה מרגיש שמעבר לנתינה זה נותן לילדים עוד איזשהו ערך מוסף ההתנדבות הזו? ברור. כן? כן. אתה יכול להסביר את זה? מדה זה משפחה אצלנו. זה אצלנו בשולחן שבת שיושבים. כן. אז זה כמו תמיד יש איזה שתי כוננים שהם כונני שבת ותמיד יוצאים תמיד יש מישהו שנותן את הנשמה שלו לטובת מדה. כן. משפחת סלאמה יקרה, תודה רבה לכם שבאתם. תודה רבה.